עורך הדין ירון פסטינגר, מה שלומך? חן חן, ערב טוב. אנחנו אליך בנושא שהוא לא בעל אופי פלילי, ואנחנו נחרוג ממנהגנו מאחר ובתוכנית הזו אנחנו מדברים דרך כלל על נושאים פליליים, או שיש להם איזושהי נגיעה לעולם הפלילי. אבל מאחר והחג הקרוב בא לנו לטובה הוא חג הפורים, אנחנו עדים לכך שמדי שנה ילדים רבים נפצעים מנפצים או מתחפושות שעולות באש ואביזרים שונים. ורציתי להחליף איתך מספר מילים בנושא האחריות, כי נראה שלא הרבה הורים מודעים לאפשרויות שלהם לטבוע את הגופים השונים בגין המקרים הללו. אולי תוכל להרחיב בעניין הזה, כדי שהמאזינים שלנו, שהלוואי ולא יזדקקו לזה, יוכלו לדעת קצת יותר. כן, בהחלט. זה נכון שבפורים זה חג שמועד לפורענות בגלל הסיבות שאתה מנית. קודם כל צריך לזכור שהילדים מבוטחים מגיל גן בביטוח 24 שעות של משרד החינוך. זאת אומרת, זה לא ביטוח של אחריות, זה מגיל, ביטוח חיים. מי מגיל גן, המשמעות היא מגיל 3 ועד גיל 18. נכון, נכון. וזה אותנם פוליסה שהיא מוגבלת בסכומים, בהתאם לאחוזי הנכות שחס ושלום נשארים לילד, אבל זה לא כרוך בשאלת האחריות, זה עניין של ביטוח חיים, זה בכל מקרה עומד. זאת אומרת שצריך להוכיח רק נזק. נכון מאוד. נכון. במקרה וקורה נזק, אז כמובן, יכול להיות שיש שאלה תביעה כנגד המחזיק, כלומר מי שירגן את האירוע, אם זה בית הספר, או אם זו העירייה, או אם זה המפעיל של המתקן, אם הייתה שם רשנות, אם הייתה צפיפות, אם היה... אביזרים לא תקניים. סליחה? אביזרים לא תקניים וכולי. או אביזרים לא תקניים, או מתקנים שמתפרקים. עכשיו, רק חשוב שנאמר, ירון, שהביטוח הזה הוא 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, נכון. כל השנה, ולא משנה האם מדובר בחג, שבתות, נכון, חופשות נכון, קיץ וכו'. בארץ ובחול. בארץ ובחול, כמובן. בארץ ובחול. נכון. גם בנסיעה לחוץ לארץ. נכון. וזה לא קשור לתביעת הנזיקין, וזה לא מנוקה ממנה. זאת אומרת, ניתן... לתביעת הנזיקין מנקים רק את התגמולים של ביטוח לאומי עם... אם ישנה זכאות כזאת. עכשיו, המחזיק, המארגן של האירוע, בעל המקרקעין, אם הייתה רשלנות, וכאן צריך להוכיח רשלנות, בארגון האירוע, במתקנים, בכל הדברים שאמרנו, ניתן לתבוע אותו. כמובן שאם יש אביזרים שהם לא תקניים, כמו צעצועים, כמו תחפושות, כמו נפצים, שהם נדלקים, או שהם גורמים נזק בגלל... פגמים במוצר, אז יש את חוק אחריות המוצר, ניתן לתבוע גם את היבואנים. שזה גם וגם, זה לא או-או. ניתן לתבוע גם את הפוליסה של הביטוח של הבית ספר או הגן? הפוליסה של הבית ספר היא ברזל. ברזל. היא עומדת תמיד בלי קשר לשום לתביעת הנזיקין. היא תמיד עומדת לרשות ההורים והילד. ואם למשל הילד נפצע במהלך החגיגות שהעירייה מארגנת תהלוכות או כל מיני מצדים וכו' וכו'. זה שהיא מארגנת זה לא מספיק, כן? העובדה שהיא מארגנת, זאת אומרת, זה לא מטיל עליה, זה מטיל עליה אחריות לארגן את זה בצורה באופן סביר, ולא מפגעים. צריך להוכיח שהמפגע, צריך להוכיח שהארגון היה רשלני. אם איזה מתקן שנפל או גשר או שביל שהתפרק, כן, אז האחריות של המחזיק. אם הייתה צפיפות, אם אנשים דרסו, דרכו אחד על השני. אם כן, אם לא היה מספיק מקום למספר האנשים. או שאם הייתה גישה לאש, או היו חומרים דליקים, כן? יש אין קץ אפשרויות של מה שיכול לקרוא, לא עלינו. בכל מקרה צריך להוכיח רשלנות על מנת לקבוע אחריות. כמו שאמרתי מקודם, לא קשר לביטוח החיים, לביטוח של משרד החינוך. עכשיו, כאשר, כפי שאמרנו, האביזרים לא תקינים, או שהצעצועים מסוכנים, או שנפצים נדלקים ולא תקניים, אז אפשר לתבוע גם את היצרנים ואת יבואנים של המוצרים הללו. בהחלט. בכל אופן, בכל מקרה כדאי לשמור, אם קורה תאונה כזו, חס ושלום, אז כדאי לוודא, לרשום את שמות העדים שהיו במקום. מסמכים רפואיים, קבלות וכולי. מסמכים רפואיים וקבלות בגין האירוע הזה. וכמובן לצלם עד כמה שניתן את מקום התאונה וכו'. נכון, לצלם את מקום התאונה, לתעד.
לוודא שאנשים שהיו שם לרשום את השמות מספר הטלפון שלהם במקרה הצורך, ולפנות לעורך דין. כן, בהחלט, עורך דין ירון פסטינגר, הרבה תודה, ומי ייתן ולא נזדקק לשירותיך בעניין הזה. הרבה תודה, חג שמח. 5:49, אנחנו...